Quando non era, è fatto roba. È che già te. Se clue. Che da te. A minut me Arik. Che the fuck ma ușa la fata cu cază. Te clue, ze fucking acșov ze fucking sirton de la matos. Yeah. Mă gata de Diana ni lo. Te clue, te clue, te clue. Că mașu cază coră ze milhamet olam, că. Te clue le vot. Ai fost Kane. אבל היא לא טובה בסייט הזה. אבל היא לא טובה בסייט הזה. אבל היא לא טובה בסייט הזה. מה הקטע של הכובע של קפקן בסקין שלו? מה? כאילו... יש לו כובע, בסדר? מה הכובע? לא, כאילו מה ההבדל בין הרגיל לסקין אליט? שהכובע כאילו ההבדל? כי הרגיל זה קפוצ'ון, והאליט זה כובע. וואו. והבגדים חדשים. הוא נראה שונה, הוא נראה כגז. גיא, לא לסגור, לא לסגור, לא לסגור, לא לסגור את השני. זוז, זוז. לא, תגידו שזדהם. גיא, לא, לא! וואו, לא מבין. גיא, לא, לא, נו, מה? מה, לא מבין. וואו. איזה קרסה, יעקב, אתה יכול. לא, כי אתה מבזבז לי את הזמן, אתה צריך לעשות פה את הקיר, ולפרק גם את הקיר השני, יש לי מלא מה לעשות. מה אתה מחשיב לו? תשים איזה שזה... שלום לכם, ילדים וילדות, אני יובל המלכות. I thought watch the fucking side. Oh my god, I'm so sorry. Shimishu, Mamira. בסדר, אבל לא עמדתי שם, לא ידעתי אם זה מגיע. גיא, אתה יכול להיות במרש לי, גיא. יורים לי משלוש כיוונים אחרים, על איפה לעמוד. תתקוע. אורי, אתה FK? יש את ה... זה הטקטיקה שלך. אורי, FK. וואו. אני שומע סטר. רק שכחתי שזה מביא פה פיקי. בואו קחו עוד פעם למעלה והפעם בואו נשחק את זה נורמלי. אורי, אתה שם את זה, אני אצלך במספר. כן, אני לא יודע, כי לא הספקתי לשים קירות ולא הספקתי לפתוח את הזה. מה עשית כל הזמן הזה? לא, גיא הפריע לי, כל שנייה חסם אותי, נו. זה תשם במקום אחר, זה תשם במקום אחר שאני מצייר. לא, אני חייב פה את הקיר, מה עשיתי לשים במקום אחר? אבל אתה עשית את הקיר, ואז הלכת למקום אחר, שמת קירות במקום אחר. גיא, קח ליז'ן, נו כן, כי הייתי צריך לעשות משהו... אוסקר, אל תמלא אותי לשחק, נו. מה הבעל? אתה יכול לעשות משהו אחר, עד שגיא היה הולך. טוב, טוב, בסדר. ליטרלי. טוב. לא יודע, שם, לא עושים רעש, יש להם את קאלי שעושה פשוט דברים ברחוב. קאלי בת זונה, כשארו אותה. אין לי כוח. אין לי כוח, אני אוהב את קאלי. אתה לא אוהב את קאלי, כן, קאלי תהרוג אותך. אל תדע. אני לא דואג, אני יודע מה האנד רזולט יהיה. לא. דבר ראשון,
תשים פה, דודי, תשים, תשים בטח. Twitch. אני לא רוצה להמשיך לצחוק. יש להם פון. לא אכל. תפסיק לצחוק יפה, מה? זה הדבר הכי מצחיק שראיתי בחיים שלי. יש להם גם גלאס וגם קאלי. מה? איפה בן זונה שיפה לי? איפה הוא? בוא! בוא אני אפרק אותך את הטאבל, בוא! הם מפרקים פה מלמטה, לא יודע מה עובר עליהם בדיוק, אבל... יש פיוס. לא יודע איך הרגתי אותה. רק אם מישהו יודע דרך קיר, אני יודע זה היה אחד עבור אחר. אני שלוש HP. הרבה מהמדרגות נראה לי. יש פה גם. אומייגאד. אש במדרגות. מה, מאיפה? אה, מרגוס. יש לי זמן תגובה של פוטטו, אחי. לא אומרים שלא שקרה רק עם מישהו דרך קיר. מישהי. איך אני בספוטר בעסקן? איך זה היינו? רגע, היא לא יודעת. הלכה מסביב, נופלה עם בדלת, כמו. טוב, איפה אחרון יאללה, נרחוג אותו, לא משנה. אוסקר. איפשהו אוסקר במקום ראשון, מה אתה פאק? איך קלטה? קלטה שתי הפיצות האלה. שתי פיצות. קפקל מיין, אחי. זה קפקל מיין, ככה הוא נראה. רוצים לטלרס? באת'רום, בואו באת'רום. מה שאמרתי טלרס? לא, אתה לא נראה. זה אותו מקום, פאקינג שי. לא. שי. וואו, אתה יודע מה? עזוב. You can see us in the club and you know I'm on the ride and you know my gigu and you know I'm gigu. אתה כן איפה אני שם את התור שלי? איך נעשו את ה- around שלך? GBG-Jew. עכשיו מישהו זרוק פצצה לפה. איפה? סימן. וואו. אתה מיוסס, אתה מיוסס. יאללה, אני אהבתי פה, אני לא שום קירות. מאיפה סקן בה? איפה כל התורן שלי? כל התורן במקום אחד. מי עושה לי סקן כל הזמן? לא יודע אבל מה אני... מאחוריי? זוז ממני, רגע, נסחיל כל אחרי... אולי איזשהו דרון אוסקר יכול להיות? שמע אתה רץ למעלה, אני לא מבין. עושים קפקן למעלה, בשביל... כן, אני רץ בשביל לשים קירות, אתה לא עושה בשביל לרוץ... לעקוב אותם. אני שמעת שם... אני מתקלח. אוהו, אז כבר מתחיל לחורר אחי. אין לו לחורר. מה? הוא עשה רעש, הוא פה! אומייגאד. וואו, הוא בזה, הוא בסרבר הזה. אינטריגיישן. לא משנה, יש להם פינקה. לא יודע איפה, אני מפחד לדעת. פאק, למעלה אש. וואו, התחילו לעשות רעש. תנו להם להיכנס. וואי, אשכה יש להם פינקה. יש שם כל כך הרבה תור, אין מצב כאילו שהם נכנסים נורמלי. או, תודה, איזה סמוק קלאץ', אחי. הם עושים רעש, הם עושים רעש, זרו.
אש למעלה, אש למעלה. לא רק אש. בסדר, אני יודע שאש. וינקה למטה עושה רעש. רעש בקרנטון. וואו, ראיתי את הזה של... זה? כן, על הראש שלי הוא עשה את זה. מה אתה יודע על ההתחה? אני ראיתי את זה מגיע. אחי, זה כל כך חוק ממני, הפיוז, לא זה חרב. אבל ליטל מריח הפיוז אחד פרה אל ה... אחי, זה לא הגיע, הם מציינים אותנו. כן. הם יקחו למעלה. מה אתה אומר? גיא, אתה יכול לקחת את זה? אתה בטוח אותו שאתה חושב. כן. וואה, אוסקר לוקח את תאצ'ר, אוסקר עשית פה. שאתה פאק אפ, דמקנט. אוסקר מת. גיא, גיא, אוסקר מת. אני אומר עכשיו, אוסקר מת. תראה, תאוג טוב, קח את תאצ'ר. פאקים. תעשו את קובי קובי, שתדעו למעלה. יוסלס יומן בין. אם הם יהיו למטה, אני לוקח פיוז. הוא תבוא. שראיתי אותך נדפק עם הדרום. אני לא יכול להתרכז. אני לא יכול להתרכז במשחק הזה עם ישי. בגד. אני חושב שיש להם מירה? לא שמו מירה. גיא עוד אחד, גיא עוד אחד. אני יודע, אני יודע מה אתה לצאת בנקודת עד שלו. לא, תפתחו שאני עדיין למעלה. מה? עושה? מה אתה פאק? אמרת שאני הורג את אוסקר? רק כשאוסקר רצתי בתוך השוט. ליטרלי גיא, אני יורד בחלון, אני בא... תראה, תראה את האביו, תראה, שי. ראיתי, ראיתי. למה עשית פיק? זה נודר, תסתכל בריפלי אחרי זה, תסתכל את הרסי לתוך השוט. אבל בסדר, במסך שלי לא הייתם בכלל קרוב אליי. למה שתעמוד מול החלון? למה? ככה. באתי לקפוץ לתוך החלון. אומייגאד. כן, בלי לראות את זה של בן אדם. החלון הזה לא עולה בכלל. כאילו, מה אתה פאק? טוב, אני עושה פלי... לא משנה. סמק, הרגתי 2, נשאר הוא האחרון, אחי. מה, זה קאפ כאן, אחי. אבל איפה הוא? שאלה טובה. איפה שהיה הגופה שלו? הוא המשיך פה, הוא עשה פוש לכיוון של הסייט. נייש. יאללה. וואי, וואי. זה היה לי מזג הכי מצג שהיה לי בחיים. רגע, מי הרג את מי? גיא הרג את מי? אני הרגתי את אוסקר, אתה הרגת מה את שי? גיא לא היה קרוב אפילו אליי אפילו כשקפצתי. אחי, אתה ליטרלי הלכת מולי. ליטרלי, אני נחתתי מול החלון, נחתתי מול החלון עם הזיפליין. ליטרלי נחתתי מול החלון. אתה מולי. תוך כדי שאני פאקינג יורה באליבי. בסדר, אבל לא יודעת שאליבי זה, אני קפצתי, נחתתי מול החלון, איך שנחתתי בו אני מת, אני כזה, בוטה פאק, מה רגע? אוסקר, ראית איתנו בחוץ כאילו? כן! למה, אחי, אתה פאקינג באג, פאקינג הבלתי שלך יוזלס שם, אחי, איך תעשה משהו מועיל? או שתיקח אותו אחר, זה... אמרתי שהוא לא זה לצחק. בור איזה קירו 2. לך, הוא לך אליהם מלמטה, תשמור להם את הרצפה, אחי, משהו אחר, לא יודע.
וואו, יש לי פאקינג וורנינג. איך לכם אין וורנינג, אני לא יודע. מה מגיע לך? כאילו זה היה בכוונה. לא, הם לקחו מיוד והם בזה. הם למעלה, אותו מקום, אותו מקום. גיא. מה הבעיה? גיא, תאצ'ר, גיא. אה, לקחת. עשיתי שגיא לא הרג אותי בכמה. בוא נתחלק, אורי ואוסקר הלכו כיוון אחד, אני, שי וגיא נלך כיוון אחד. אוסקר רמוד ברפל עם פאקינג בק מבחוץ ולמרפסת, אבל בסדר. אני לא משחק, אני עומד בצד, אני לא משחק. יש שם קיר. בצד, אוסקר בעונש. אוסקר, אוסקר בחרם. אני עומד בצד. תחשוב מה שעשית. די די, נו שילד, אתה מכפת לי, זה בין לא רק, תהיה על הכפה. אני עושה רעש, לא אכפת לי. עושה בולי, אתה יודע. אלא, תשברו פה. כן, פחות תהיה בי טוב, מה? הלוואי קובירה, תרוג אותי, תתאר לא קובירה, קבירה וגיא יזרוק. אני אומר, זה שעושה לך שאני רוצה. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, לא משנה. לא! קבירה פה, אחי. אורי, למה אתה נכנס לחדר בלי לבדוק אותה פה? נשו. לא, כי אני... לא, לא. אני שברתי את הברק הידר רק. ויצא... ראיתי שרצית לקפות אותה. הייתי לך. אה, יכול להיות לחצתי שפש. למה באת לבדוק מדרום וזהו. היא ברחה מהמקום שקול. אבל היא טובה, היא טובה. נקי, נקי, כנס. רגע, מה, אני שומע סטפס? בירה פה. בירה מתה. נייס, יש פה עוד אחד בימי. עוד בימי? Mm-hmm. מה זה בימי? אני פה בימי. סימנתי. מאחורי החומה הקטנה הזאת או בדלת? מה אתה חושב? לא יודע. אחורי זה מקום. זה נראה לי האקו, כן. בן זונה. איך הוא עושה להם קפיוזינג? תאר מאחור הזה שם, אחי. פגעתי בו קצת. טוב. כמה נורם בחיין? זה משחק מפגר. זה משחק מוזר, באמת. כאילו, וואטה פאק. זה הכי מצחיק שחוויתי בחיים שלי, נראה לי. היי, עושה אופי. למה יש שתחושש שהם עוד פעם יהיו למעלה? שיהיו, בכיף. שיהיו למעלה. גיא, בוא נתחלף שנייה, גיא, תן לי טאצ'ר, גיא, תן לי טאצ'ר. מי באיתי למטה? כאילו, מתחתם. אוסקר. אוסקר. אה. יאללה, בואיתי. שתינו מתים על הדריכה ויש מצב. יש מצב. בורקים בסדר. שחקו דרונים. שחקו את הטקטים. אל תכנסו ככה לי. שחק את הפקט, אין לי דרונים. הדרון שלי פק תוקף. אחד חדש, יש בא לי. חשבתי שהם טמבלים, אבל הם לא למעלה. איפה הם? אה, דרך. מה? אפשר לפתוח קיר משם? כן, אפשר, אבל... וואי, בק אחי. כן, כן. גיא, רוצה לבוא איתי מלמעלה? בואו כולם. מה? יאללה, כולם. תביאו שוטגנים, אחי, תביאו שוטגנים, נעשה להם שם פינוי בינוי. פיוז, פיוז, אחי, פיוז. נכון. אני אקשר אליהם, לא יודע. לא, למה? אני אקח להם את הלמעלה, אבל. טלפונים, טלפונים. ככה אני עושה לב.
יאללה, אבל היית פותח להם את הלמעלה. היינו נכנסים כאילו משם. אתה יכול? לא. למה, מה יש לך שי? לא הבנתי. נזכור, בוא למעלה, בוא למעלה. בחור קטן כזה? מעולה. לא! פאקינג עשו לי, איך קוראים לזה? סטומפי. זרוק אווירה למעלה, יש שם בן אדם. יש פה בן אדם. כן, כי אני פאקינג הזרקתי דרון, ואיך שהזרקתי דרון היא פשוט יצאה עליי. נייס. איזה אוטיסטים הם? נשבע, זה מתאים הכי אוטיסט שראיתי בחיים שלי. היי שי, בוא, שי, בוא. וואלה, פיוז אופי, שתדעו. עכשיו שהוא יכול גם ברינפורס זה בכלל. נראה שסייטי קליר. סייטי קליר, חברים. תפלינט, תפלינט הוא סייטי. שי, אתה יכול להפלינט. יש טוב בית. גם בינקי. תפולה, תפולה. אני יודע איפה נמצא אוי שיט, סליחה. נייס. אני אוהב את השיטה הזאת של לבוא אליהם מלמעלה. לשבור קירות. אני מתחיל להבין את המשחק הזה. יש את האהובה עליי באמת, לפרינט קומה למטה, לעלות למעלה עם פאק אחי, לשים את הצדות את כל התקרה ואז לשמור על הנפרזר מלמעלה. אין לי פאקינג סיכוי. יהיה שיטה טובה. שיטה אותנו. אני מתחיל עוד אחד. הוציא אותנו. רגע, מישהו הוציא אותנו, מישהו יצא. זה אופי, איזה יורי. מה, למה? כי לא היית אתנו ב... אני לא אפקי, אני פה אבל. אתה היית אפקי. נו מה, אבל נו מה. זה לא נראה. קשיב טוב, אני בא אליך הביתה, אני מכין לך אליביה בבית אח שלי, אני שם לך חזיר במקרר, אל תתחיל איתי. נראה אותך, נודר. נודר בא אליך הביתה שעוטף לך כלים בקיור שלך. לא אינווייט. נודר, נדר איך אני אוכל את כל החזיר, מה אתה עושה? בוא נראה אותך, ילד שרה. בוא. ילד שרה. יא, בא שלך, שימניה. אבל אין לי קום, אז אני לא מקבל עם רייטים. נורי! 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 איזה רכסתי החופרים, יאללה. נורי! מי שלא מתחיל גיי, יאללה תתחיל. נכנסתי, נו! זה שדוחף לך ליבי על התחת. שנייה, אני בוא, אני מכניס לך קבב, אח שלי. מכניס לך ליבי על התחת. זה חזק. זה חזק! אז קשה, לא יזרוק לך פילמי, אני אצייר ממנו. וואי וואי וואי. אני יודע, אני תפס את זה, אני תפס את זה עם הפה. הוא עושה את זה עם הפה. אני נתתי אותו כמו כלב ים, קובד. וואלה, אני אוהב פילמי. זורק לו אחי ביצ'ס כמו פריסבי, אחי. מה לא קשה בכיסוני בשר? מה לא קשה בפילמני? עם שמנת, אוי. איך אתה אמרה, תעשו טובה. לא, אאוטבק, אאוטבק. כן. אמרלד. אמפארק. אאוטבק. אאוטבק. כן, שמו אותו במחלה, אחי, סרטן, שמו אותו במפה. לא, אאוטבק. מה? למה? אבל הם עושים... לטס גו, אמפארק. יש! תודה רבה. מה כן? מה יש? מה יש? אני לא מבין. למה? אחר רבה. אאוטבק אחלה במפה, באמת, לא יודע מה. אני גם אוהב את אאוטבק. אני מקדם, אני לא יודע מה הייתי. מטריד. לא יודע מה הייתי, יעקב יצא למלחמה בנאצים, לא יודע. איי, נקווה לטוב. מה נעשה בן לגלאז? לגלאז למה? לגלאז מניאק. בוא נעשה לקפקן.
מי עושה לגלאז? מי באמת טוב או בליץ נודר? אני אומר בואו לקפקא, לא יודע, הוא קצת יוזלס נראה לי. כן. לא, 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 אתה אומר. אני רואה את אוסקר פאקינג דיסקונקט. אוסקר לא דיבר, הוא לא יודע מה להגיד. הוא לא יודע מה להגיד. כן, אוסקר, עושים לו בולי. אוסקר. אה? מה מצב? אני גם עשיתי ביפן לקפקן, הוא אופי מדי. אחי, עשינו בליקי, למה רוצה? כן, אבל אני נשארתי על קפקן. לא יודע אם המפה הזאת. התחנה דלק זה רחוק. יעקב, אתה לא יודע לשחק בשום מפה. לא, במפה הזאת אתה לא יודע בכלל, באמת. לא בקרוסטיין, לא בזה, לא בקור... איך אני לא יודע לשחק בשום מפה אם אני כל הזמן עוקף אותך? זה שקרוי, לא נפתודה לשחק בשום מפה. באמת, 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 באמת. ליטרלי באג זה סלאג' מהר יותר. מה שאתה אומר, משהו. פאק, נכון. ומי לוקח אור אל היום אחר? פעם האחרונה שראיתי קאסטל זה היה אתמול. והיה גם היום קאסטל. היה היום קאסטל? כן, כן, היה היום, היה היום. אני לא קוראים לה פעם אורל. לא, לא ידעתי ש... אני ידעתי שעם הסקינדר אי אפשר, אבל לא ידעתי עם הכדור שלה. אני בא להם מלמטה. אני עושה להם חורים מלמטה. כן, אם נשים הכדור, זה לא הורס, לא יודע. הם מנסים ולא עובד, לא מנסים אותם. וואי, בוא נלך עליי, אחי, אפשר לפוצץ להם את הקירות מכל פינה שמה. ילך מהקומה למטה, אפשר לחשוף להם את כל הסייט, לעשות פלנט איזי. אהבתי את שי הורי מסביר כדאז אין זונה אני אומר לעשות צעדים שעושה צעדים על השעון מה אתה עושה? לא חלית אתה הלך להם תקיע את הרצפה מה, אבל אוסקר כיוון עליי גם! אוסקר נבהל מהגופה שלי מלמעלה. תחשבי מישהו עושה ספאמר, כאילו מישהו קופץ מאחוריי. כאילו מהחלון השני, לא מדהים מי זה. לאוויר. הם פרשו מ-A, הם לא יודעים מה לעשות עם זה שאני מכור להם את הרצפה. אורי, בוא תעזור לנו בחי. אני בא. מה, מה, מה היית עכשיו? משנה? מה? אחי, הייתי מאחורי הקיר כבר, איך הרגע אותי? מה, כן, אחת אותי, השבעת לא הבנתי מי זה. איזה בולשיט אחי מה? היא אפילו לא הבינה איך היא הרגעה אותי. זה רק היה רוני נשאר אחרי. איי איי. אני יודע, יש פה טימית כל הזמן שהורגים לך את השני, אני יודע. זה מיסקליקס אחי, לא באמת. איך מיסקליק? פאקינג אוסקר כיוון על גיא. זה מיסקליק. אחי, ליטל, אני עומד מהחלון, יש לי איזה 6 HP
הייתי בטוח שמישהו קפץ מהחלון מאחורה בא להרוג אתם רואים פשוט גופה נגיד ספון מאחורה לא מתאים מה זה שראיתי עליו נשמע ראיתי ששתפתי לחוץ אחרי שתלהרגו אותי ובום אני רוצה לפתוח להם את הקירות למטה אחי תפתח אני אוהב את השיטה הזאת של לעשות להם חורים פתאום באמצע החיים אחי אז רגע, מה זה הסקין הזה לליון? זה אליט? לא. אה, מה אתה אומר? לא, מה פתאום? לא יודע, סתם סקין בזה אבנט. היית בגבנט? אתם קפקן. יואו, של קפקן, לא מאמין, זהו, די, הפסקנו את זה. יש פה אימה לעבוד, יש פה תקרה. רגע, זה ליטרי בתור דייק ג'לנג'. אחי, אני מרגיש הנדסה קרבית במשחק הזה. וואו, אני חייב להגיע לחדר הזה. אם הזמן אתה עושה קרבית יחסית לחיילים של הרשש כן אתה יודע איזה עבודות מטורפות אתה עושה קרבית יודעים לעשות יאני אבל יחסית אליהם אחי מפיל בניינים וזה רגע אני צריך לחץ שוב אני מטוח מה על הוואקבר? אני ממוקד, מי בא איתי? מה? זה החדר זו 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 זו, יש קפקן קפקן גרועים אחר צא פרנס, רגע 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 לא יש פה מצייר מאחור הזה קפקן פה בפנים קפקן בפנים, לא ראיתי אף אחד היא סאפי כזה מהר! אני מבקש שצריכתי לראות אותה, ראיתי את הראש, כבר מוטתי. איפה, איפה היא, אחי? מאחורי ה... זה... מאחורי השילד הזה שיש שם. יש דמות דרך שיש שם שילד כזה, מאחורי השם. יש סאפי כזה מהר. שומעים, אני לא יודעת שתהיה בסייד בי, שתדעו. הפיק הכי מהר שראיתי בטה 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 מודר אני לא יודע אחי, איזה פיק מהר יעשתה שם אה, ירדה ליבר, נו, אני לא יכול למה לראות את הליבר צריך לעשות את זה גם זה מה שכזה לא, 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 HP רגע, מי ירד בך, גיא? בוס בוס, זה יום נכון אני צריך עוד פריטור עם הרבה פצצות מה זה? פריטור, פריטור הייתה ליבי עשתה לי את הפאקינג פיק הכי מעט בהיסטוריה הליבי איזה 50 מ-H מה זה? למה אני תקוע במקום? כשהיא הרגה אותי, ליטרלי איך שראיתי את הראש שלה כבר אמרתי לי כאילו כבר הייתי מת כשראיתי את הראש שלה מה? אני לא רוצה לשבר את הציץ והחמץ אחי, מה? מה? איך מה אתה? ליטר ראיתי הציץ אחי, אני נתקעתי במקום, לא יכולתי לזוז לא הבנתי למה אני תקוע אני שואל, אחי, אני מרביץ זה הכל פתאום מישהו זורק עלי סיפו מה? האקר עם קיצר אחי, אני ליטרלי לא יכולתי לזוז מהמקום, כאילו מה זה הציץ המפגר הזה? הציץ הדפקין עשה לי בלוק מה זה הציץ המפגר הזה? איך שערס... איך שהוא הרס את העציץ הוא מת פשוט אני ליטרלי רץ ואני לא יכול לזוז ואני לא מבין למה זה היה אחד המצחיקים פשוט רואה את כיף לתקוע גיא הורס את העציץ נייצ'ר אומר לו אה רק את העציץ אתה מת העציץ הבן זונה זה תקרתי מההתחלה הוא חיבל אותי הוא חיבל הוא ניסה לחבל אותי עוד בשם כי אתה מאשר עצים מתים אז הוא בא לך ברבר
יאללה, אין בעיה. אין לי ביטחון. אייף חוסט. אה, למדת? וואי, שמישהו ייקח פיוז יבוא איתי מלמעלה, לא יודע. אנחנו באים עם רעש מלמטה, אני חושב עם רעש. לא, וששלוש האחרים יעשו רעש, אנחנו נעמה. אה, כן, אנחנו עושים רעש מלמטה, חצות שלך? כן, כן, מור. שיהיה. תשאר רק נעשה להם שתגן מלמעלה וזהו. הורגים כזה את עצמנו, בבקשה. בסדר, זה לא פעם ראשונה שזה יקרה, תדאג. אמין לבד. זה לא מספון סקיל. יש פה, יש פה. תקשיבו, עשו משהו לאנשק של איבנה. זה היה, היה פאץ' נגיד. אה, היה פאץ'? בגלל זה הכל כזה מוזר. What the fuck? הוא היה פאץ'. מתי היה פאץ'? זה נשק. של איבנה לא נגעו בו. לא יודע, הוא... הריקול שלו מטורף, מטורף פשוט. תמיד הריקול שלו מטורף. מפגר, מטורף, אני לא מאמין, יואו! תמיד הריקול שלו מטורף. אני יכול לשים זירו. אני בא. הרגתם אליבי? הייתי קליר, הייתי קליר, הייתי קליר, את הבלינדה מחפה לך. נייס! אליבי הייתה כזאת לואו שי. אה, ניצחנו את הראונד הזה. נייס. איזה יליק. לאונדרי? כן, כן, אני מה, לשבור קיר באמצע, לא מה לעשות שם. אני אנסה את ולקרי. נעשה. מתי קנית את ולקרי, מה? עכשיו. כמה פרטרים מוסקו נשאר לך לקנות? הרבה. קירות, בומים, הפגנות, ישראל, ערבים, ישראלים. מה? לא נתאים אותה רפוקה. איך עשו לגבור מצלמה אחת? אתה מחביא אותם. אני מחביא אותם. אני מצטיר לי פה בחלון הזה. וואה, כי אנה עשתה לי את השיטה שלה. או באמת, יודעת איפה אני עכשיו. יאנה מתה? מה? וואו, מה החלום? יש להם בלאקבירד, תארו. אורי?
אתה בטוח שאתה F-K לרגע. בטוח שאתה F-K לרגע. איך F-K? אני מכוון. קרר דרנייד, הקרר אצלי. מה? וואי וואי, אני 4 HP, אשכרה 4 HP. הדפיוזר אצלי. כן, אני חוזר לקפקן. אני 4 HP. מרגש. תשרוד את זה, יקוב, תשרוד את זה. טוב, אסקר, תשרע שלי. You can do it! לא הבנתי קצת איפה הם. תסתכל לשם. כאילו, כי אתה עכשיו באת משם ולזה עשיתי הולד, לא הבנתי איפה. חלון אולי. פיקי, שם הרגו אותי. לא, דוגובי מתה. מה, 40 שניות, מה, הם לא רוצים להיכנס? כמו שאתה רואה אותם. לא נראה לי שהם יודעים, אחי. איך היא חוק. אין זונה. זה עשה לי גם את ה... האחרון לא. וואלה, אני אוהב את האקדחים פה. ראית, הוא נמשך אליי אחי. כי יצאתי מהזה. אנשים כמו זה. אתה עומד שוומו? כן אחי. מה, איפה? אני לא מכיר אותם פה. פארטי? כן, עוד ארוום היה אחלה שלו פה לטו. וואומו אמרת? בא לי לקנות מיוט. די, לא חסק לי של כל פעם ככה, אין לי כוח. בוא. קצת חלף? לא, בוא. בוא. לא, כי זה מצג אותי שכל פעם שאתה לקח תור, זה כזה, גיא, בוא לישת. It's slowing them down, I just sixed you. לא, מה קשור ליז'ן לטורן? יש איזה טראפ שאתה יכול לעשות איתו. בדפנדר אני אתן לספק טוב עם מיון. שמישהו יפתח את הקיר הזה. יפ, זה היה. מישהו יכול לפתח את הקיר הזה של בין A ל-B? וואי, צריך לשים פה מלא קירות שתדעו. לפתח פה קירו? לא פה, לא! מה אתה? פה! בין A ל-B! בין A ל-B! וואי, בי. תלמד סמן. עמדתי פה, צריך לתן קירות. כבר הייתי סימון, אמרתי טוב. לא, אורי, לא! אומייגאד, אורי, סתם אתה בוקיר. היינו יכולים לשים אותו פה. אורי, למה שאתה עושים בוקיר? אמרתי... וואו. אך בקיר, אחי. אני לא מבין, כאילו אתם מטרילים, באמת. תלם. כן. וואי, הם באים, אנחנו שרו. אני רואה את הרגל שלנו פה, אני לא יכול לגבוה פה. אבל... פה בחלון יש אחד. אוקיי, אני יודע, אני עליו. לא מכתה שירותים. לא, אני רואה את הלייזר שלו, אחי. במדרגות. זאת יאנה, הבת זונה הזאתי. פה לידך. אני פה. מה? עלה מי... בלקבירד עלה על הפצצה ש... ליטרלי, בלקבירד עלה עם הפצצה שלי ועדיין חי והרג, ועוד הרג אותי תוך כדי שהוא מתפוצץ.
בלקבל, בלקבל בפנים אחי. תוך הסייט. צד ימין. אני עושה לחורג אותו. איזה בלקבירד חצי HP. לא יש להסתם שלכם עבד. דאם! מה? איך הוא עלה על שתי פצצות ועוד דן חי? לא יודע, יאללה. אוקיי. פאק אחי, מה זה הקרי הזה, שי? וואלה, תור וליש אחי, תורף. תור וליש, אתה פסיכי, אחי. אז אורתי, נו, ניצחנו? זה ליטר שי פעם אחת לא עמדת אחת. תקשיב, תקשיב, תקשיב. אנחנו פעם אחת. וואו, תפאק, 11 קילים. הטמפלים האלה, הם הולכים להיכנס בנות של סטירה, ועכשיו זה יעבוד בוודאות. כן, כן, לא יודע. תגידו, עשו באף לאלה? לא. איזה באפה. היי, בא לי לנסות משהו? אה, אני חושב שנספיק. יש. פרקתי? לא יודע. לא, לא ספקתי. סמק. עשו פה חור. תירות חור, תעשו חור. איה לא, אז מישהו רוצה לבוא עם הדרום שלו, נודר כבר הרסתי איזה שלוש. לא, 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 תוציא את הליג'ן, תוציא את הליג'ן. או, זה ירוק אותו סופית, זה הגי? הגיש גם את הזה של שי. וואו, אוסקר, אוסקר פאקינג FK. התחלנו? בוקר טוב. יש מישהו בחלון, זה ארון. טוב, אני לא לוקח סיכום. אה, עשו לי ספורט. יש פה אחד, סימו שלך יא בן זונה. נו באמת, מה זה החרא הזה אחי? שימנתי לכם איפה שאחד. אני לא יודע איך הוא, בוא נראה ב... וואו. וואו, בקושי ראה אותי. תונה את המפה המאפנה הזאת. מה? בחלון, גיא, נו. איזה אחי. יאללה,
אוקיי, אחלה ליז'ן. אם היו עושים רעש דרך החלון, אז נודר זה היה עובד. גם מסכן הזירו שלהם, הזירו שלהם פשוט בא לפתוח את החלון, אני בא פשוט יורה בו. רגע, אני יכול להתחיל או מישהו הלך? תשמע, זו שיטה כזאת טורפי, אחי. אתה הלכת. אורי, אורי משה הוא... אורי! אורי משה נבא. מי לא פה שגיד אני? טוב, בשנייה של אורי, אני יכול לישן? כן, אז תשלחו לי הודעה בבקשה בפרטי, כי אני צריך להתקשר למישהו. אז יופי, מעולה, מעולה, אתם נותנים לי רק הזדמנות לעשן, ביי, נזדיינו כולכם בני זונות. Take a long time to load. We have got Richarlison. Ooh, 90 overall Richarlison. 4-5 high medium work rates, right footed, 5'11", striker, centre forward and left wing as well. Ooh, the dribbling. Ooh, okay. This is like screaming an engine chem style, I'll be honest. Screaming an engine chem style. Wow, he's got a great heading ability as well, and nice strength and really good aggression. Outside foot, power header. Yeah, engine expensive. Wow, four teams? It's so expensive. Wow, 83, 85, 86, 87. I'm not sure if that's going to be worth it, boys. I'll be honest. With how his agility is set up, with his sprint speed, an engine chem style is nice on his card, but... Ranking Rainbow. But I don't know who's next. All right, let's see who we get first. Who is that? Frost? Okay. Oh, dang. Frost just got nerfed. But Frost does have long barrel. Dang. We're going to put Frost right in the middle of number three. Second spin. Echo. Ooh, another good pick. Echo's not the best for newer players, but Echo can be really, really good. All right, we're putting Echo. Oh, man. Are we going to get somebody worse or somebody better? Echo's going number two. Might be putting myself in a bad situation here. But at number three. Oh, Tachanka. If this was Tachanka pre-nerf, then obviously he'd be number one. Putting him number four. All right, all middles. We're either getting the worst or the best. Who are we getting? Solace. That's hard. Solace is actually like really, really good. Based off this list, I feel like I have to go Solace number one. There's also a couple spots with Solace where it is like guaranteed to kill. All right, who's getting the last place? It's gonna be somebody god tier. Rook. Oh, does give withstand, but yeah. All right, he's going number five. Anyways, yeah, that's my list with. מה, יוצאים או מה? יוצאים? מה יוצאים? נער שש. לא, אורי, כמה עוד רגע מגיע, רגע שאין הוא חוזר, נעשה עוד אחד. אתה יכול לצאת בינתיים וסוחב לך למחשב. מי זה טוב? מי זה? מי זה? מעיין? שטייר? איך אתה קורא את זה? מה? תלך עכשיו שם. כאילו אני יעד לך את זה. M-A-A-Y-A-N נקודה מנקודה S-T-A-Y-E-R שטייר? נראה לי. ביקשה לי לשלחה לי בקשת חברות לפני שתי דקות. מה זה? לאן כולם הלכו? גיא, מישהי שלחה לי בקשת חברות. מה, באינסטגרם? כן. אובו. מי שלא מתחיל מניאק. אני לא מכיר אותה, אני לא עושה מי זאת. כשאתה חוזר, גיא הלך לשם. אין, בן זונה ימנה, שרמו אותה. טוב, יעקב אלו. תתחיל לעשות בנגים, אתה יודע שאת מערכת. אני רוצה לדחוף לך לוי התחת, ימניאק. אוסקר, אוסקר, כוסית אחי, כוסית. איך, חשבון של הפרטי. שכן למישהי שאין לי לשוגו. חשבון של הפרטי. מי זאת? מה השם שלך? מעיין שטייר נראה לי. מעיין קרבל. מעיין שטייר. אחי, נראה לי זה חשבון אפקטיבי שיבקש ממך כסף.
אני לא אשרת אותה, אני אשרת לבקשה, את מאשרת אותי, אני אשר אותך, ואז נראה לאן זה מתקדם. אם זה מתקדם כמו הבת זונה הזאת שרצה שאני אשלח לה כסף לאולי פנס כדי שנראה נוץ שלה, אני כאילו שאתה עשתה לה בולי, היא אותו דבר. תגיד לי את השם, אני אבדוק מה זה הבן אדם הזה. היי, אני מעיד לך את זה אבל. נו. M-A-A-Y-A. טוב, אני יודע לך במעיין, פשוט תגיד לי כאילו זה. נקודה S-H. T-A-Y-E-R. הבנתי. אז יש התמונה בחול כזה? כן. או דרך חשבון פיקטיבי. נראה מה הלוז. אני עושה לה בולי מקסימום, לא אכפת לי. מה הקודמת? תרד עליהם. נשבע לך הלוז, זוכר את הקודמת? גיא. זוכר את הקודמת? לא. מה לא? לא תראה שאתה לך סרטון שאני עושה לבוא לי. כן, אני לא זוכר. יש לי מפרש לך, יש לך את זה עוד פעם, שאני זוכר. לא נמצא את זה. יאללה, אני צריך לקנות קצת אופרטורים. אני אקנה טיפה לדפנד, למה בדפנד אני אפילו לא יודע מה בא לי לקחת. אני אקנה מיוט. אחי, אם אתה יודע לשחק איתו, הוא טוב. מה טוב, טוב. אתה עכשיו אוהב לעשות לך בריץ' צ'ארג' ומקבלים קוק בלוק. שצריך לדעת לשחק איתו. זה שאני חוסם איתו דרונים זה לא מספיק. צריך כך להרים את זה ולשים את זה במקומות אחרים. ומה לעשות? ככה משחקים עם מיוט, אחי. בסדר, אתה עדיין, פשוט עושים ראש, פשוט יוססים, פשוט ראש וזה. אם הם יעשו ראש עם בריץ' צ'ארג' הם לא יכולים לעשות כלום. הם ימצאו דרך אחרת להיכנס, זה לא כזה בעל לחוץ. שום דרך, אח שלי, שום דרך. אתה יודע כמה פעמים אנחנו עושים נגד מיוט וזה היה כזה קל פשוט להיכנס, פשוט להרוג אותו? כי הם לא יודעים לשחק עם מיוט, מבחינתם זה רק לחסום דרונים וזהו. לא, אני חושב נגד מישהו שגם חסם דרונים, חסם בריץ' וחסם הכל. תקנה פולס, קלאש. אני לא יודע לשחק עם פולס, האמת. קלאש. בסדר, תתאמן אחי על ה... תתאמן עליהם, זה מה שאני עושה, קונה, אני קונה אופריטו ואני מתאמן עליהם. האמת שדוקטור, אבל... וורדן... אני קונה אופריטו ואני מתאמן עליהם אחר כך. וורדן מטורף. לא, וורדן לא באלף. לקחת בנדיט? לא. בנדיט יוסלס? אני יכול לנסות, אני אומרת שאני לא כזה טוב. כאילו, מה שאתה אומרת, זה כאילו... זה פשוט בדרך... אם אתה שומע פוש או משהו כזה, אתה אומר... זה קוק בלוק גם כן לפוש, אם הדבר הזה. גדול כן, אבל... ואם אתה אומר... כאילו, זה גם נשאר חי כזה, כאילו, אם אתה מצליח להישאר חי לכמה שעות אחרונות, אתה יודע איפה הם זרינו, כאילו. כן, זה יותר שחקן לאנד גיים. ולא לשחק אגרסיב יותר מדי בשמאל. כשהם עושים פלנט וכאלה, אתה עושה להם שם שואה בחדר. אפילו לפני, כן. טוב, מי עוד? בנדיט, אייקיו לא, אש לא, וויץ' לא, גלאז. מי? ארוני. לא. גם טוב. ארוני בטורף. גלאז. הגלאז אני אקנה. צריך את גלאז תגיד. למה? גלאז טוב, אחי. אין לי את קלי. קלאס טוב. זה די מיותר אחי, כאילו, טוב אולי באיזה שלוש סייטים בכל המקום ברנק. טוב, כן, יש בזה משהו. טוב, לא משנה, קניתי כבר. יאללה, אחד אחרון לאטאק. טאצ' טרמי. יש לי. כאילו, ההתלבטות זה בין טאצ'ר ל... איי-קיו, כאילו, איי-קיו די. וואלה גיא, נראה לי זה מישהי, זה לא פייק אקאונט. אה? לא נראה לי זה פייק אקאונט. לא, זה כאילו היא פשוט רוצה פאלו ואז היא תוריד אותך. רגע, זה אני יודע. מה זה שפשוט... לא, כאילו היא אישרה אותי, אני לא אישרתי אותה פשוט, כאילו, בצד שלי.
מה עשית בזה? לא יודע, אמרתי נראה מזה, אני אמרתי אותו עם מהרציתי כזה. כאילו כזה אכפת לי, הצעה שלי. טוב, ואתה כאן לא קונה אף אחד בינתיים בדפנד. לא, מספיק. יאללה, אפשר להתחיל, גיא. מה, אני פה, יעקב לא פה. גיא מעשן סיגריה עדיין, בחוץ. אני סיימתי, אבל יעקב לא פה. אתה עדיין בחוץ. לא, אני לא. כן, אתה כן, אתה עדיין, אתה עדיין, אתה עדיין, אתה עדיין, אתה עדיין. גטרקט יעני. אתה גטרקט. אתה גטרקט. אח שלך גטרקט. אח שלך גטרקט, אחותך גטרקט. בן זה למה אמרת אח שלי? אני יכולת להגיד אחותך, אבל אני חושבתי... אני שכחתי שאני הייתי לא, התלבטתי אם יש לך אחות או לא, אז לא רציתי, וכן. אין לך אחות, נכון? אין לי אחד. לא. שישי. לא נראה אורי, אנחנו נביאים אותך איך שאתה. I can say when the road takes my wee wee, it's fine, darling. להתחיל? לא, אבל תתחיל, תשאר שם. תתחיל, יאומו. מה תרשמו? אתה מחובר, יאמן זונה, כנס כבר. אמא, למה אמא שלא עשת אותה? אמא שלא לידה אותו, זה כבר הבעיה הגדולה. בסדר, נראה. ויש לי מלא צ'ארם. ומה הוא מתחיל? הוא לא פה אפילו, מה הוא מתחיל אם הוא לא פה? קוספלי מולטיפלר רגע. סמסר. מה אחר מה פה? אתה פאק? וואי, נודר אם יוצא בנק. לוקח גלאז. קיצר עושים בנדר. אני מת. נודה. איפה הוא פה? לא מכיר אותה. נראה לי אני וגיא היחידים שלנו בטוחה. אני לא מכיר אותה. אני סבבה עם המפה הזאת, לא כזה אכפת לי. נודה. גיא מצאת את הסרטון. של מה? של הזאת שעשיתי לבולי. ליון או קייד? מה? זה נורמן, סליחה. ליון? נובן. וואו. עשיתי ליון, אבל... אני באמת נורמן. על הקפטן. קאט. נודה. למה אנחנו עושים נובן, אבל? הוא אופי אז פאק. למה? כי הוא אופי! זה כמו בלניר, בלניר רק הרבה יותר חיי אופי. אתה חושב שאתה יכול להכיר לשים את הקיר במקומה למטה ולחשמל קיר במקומה למעלה ואז אפשר להרוס את הקיר. וזה למה ילדים אנחנו עושים בן לקייד. שקר נראה לי עושה קוק. לא, די, אתה מספיק עם זה. רק תניד אותה, תן לא, אחי, best map in the game right now. נתקתם בגבו? הם לא למעלה? איפה הם? אתם דברים שאתם למטה, הם למטה, שי.
לא יעקב, אנחנו... הם למטה, אם הם למטה, אז אני צריך מישהו, אני צריך הארד בריצ'ר, כן. יעקב, פעם ראשונה שאנחנו משחקים עם המפה הזאת, אנחנו לא יודעים שום דבר עליהם. מה שי? פרמייט, למה? הם למטה? הם לא למטה, הם קיצ'ן, הם קיצ'ן. מה זה החרא הזה? תלמד עכשיו את המפה הזאת. מודר לא מכיר את המפה הזאת. לא תלמד. הלו, נפלתי. מאיפה נכנסים? בוא נכנס מפה, לא? נכון אחרינו. בוא נכנס מפה. אתה לא יודע לאן אתה הולך, אתה הולך לבד. מודר, הנה הסייט. יש להם פה את החרה הזה? הסייט, לא ידענו. זה יש פה, זה מה? אני יכול לפתוח את הקיר ב-5, מי שסימן את 5 אני יכול לפתוח את הקיר הזה. אוקיי, יעקב, תעשה לי קאבר, אני רוצה לשלוח לך דרום. פה אנשים, אני גם בדרום. לא, אבל דרום מתפוצץ איראני. וורדן פה, וורדן פה. איזה יוסלס שייך. איו. אתה יוסס עם המגן שלך, אחי, אתה לא עושה לנו קאבר אפילו. נשאר זה לעצור טוב. אומייגאד, הם הרגע שמתי לב שהם טים. מה טים? אה, זה עוד מה הקוקסק הזה, הסאקינג קינג וכל זה. יש שם אחד במעבר. שיחקנו נגדם פעם אחת, זוכר? זה לא להם. אה, זה לא להם? אתה משהו קינג סאקר, משהו סינג זה לא להם. להם? צריך שקט, ששש. אולי האחים שלהם. דוד. 50 יותר משמאל יעקב היה שם. שווה מהירה. לא יודע. יש אינפו משהו? וואה! יופי, באמת. עוד שני האייס. וואו, לא רק כלום, אחי. עוד אחד ואייס. עכשיו הם לקחו לי מה. פעם מוזרה, אני לא מבין אותה. בואו, באו ראשונה שלך בה. כן. גם שלי. אני אוהב לשלוח פצצות. אחי, אני אוהב לפוצץ פה דברים, לא יודע, זה כיף לפוצץ דברים. אין לי בעיה. מה איקיו, מה אתה מטריל? לא, מה פתאום? אבל יש לו צעק לפני שלקחתי אותה אפילו. נודר לאיקיו יש נשק בן זונה. מה? מה? אתה יודע שאני יכול להחליף, כן? הוא גאונים. איי-קיו, ליטרלי יש לה איי-קיו גבוה. היא איי-קיו. לא זה, מה אכפת לך? זה סתם כמעט. וואו, לא הייתי מבטר. מה אני אעשה? איי-קיו שלי הוא מוערך לא... כן, תראו, אני צריך את איי-קיו כדי לפוצץ את הקפקנים. מה? מה אני שומע? מה אני שומע? עצם העובדה שאני רואה מרחוק. עצם העובדה שאנשים עדיין נכנסים לקפקון הזה כי ההפעה שלו עוד גאוי. גיא שומע? אני כאן. גיא שומע? מה? אתה רואה טוויצ'ים של פורים בארשיש, נכון? מה פתאום? או טרטונים או משהו, לא? לא. מה לא? פעם אמרת שאתה רואה. אחי, אני לא רואה. פעם. מה זה פעם? לפני שבוע אמרת לי. אחי, אני רואה סתם יוטיוברים של הרשע, לא רואה פרויים. בסדר, הפרויים, איזה אופריטורים משחקים? רציני אבל. איי-קיו. לא, כאילו, לא, רציני, לא. אני רציני, אחי, הם משחקים איי-קיו. באמת? אתמול היה טורנמנט של ליג בארשש, שאני משחק משחק משחק. פעם אחת לקחו את קפטן בתוך כל הראונדים. ומה, הוא היה קפטן יוסלס. מי פאקינג פתח את החור המאפן הקטן הזה? אני לא מבין. יש לך בעיה, רד, לא תפתח את הקיר. וואו, תשמע, זה כזה יוסלס, אחו מניוקי.
מודל קפץ לי מי... הוא נכנס בלי לבדוק את זה! מה אתה עושה? בן זונה, יש שם אחד בחדר. הרסתי להם בלק אי. אתם רואים למה IQ זה טוב? הוא שם את זה בחדר. אני אעשה עוד פעם. ואני לא בא מפה, כי כולם הולכים מפה. הרי, לך לבד, אולי זו אותך. אגד, זה ערוץ, זה ערוץ, זה ערוץ, זה ערוץ. נודר נדר? כולם, כולם לב. איך הוא חי? כולם, כולם בסייט, כולם בסייט. גיא, הסייט הזה קליר. לא אחראי את ה... כאילו זה. אה, איפה תת סבורים? ואתה יודע, זמי שם בפנים... שלושה... זמות, הזמי והקמקל בפנים. קרמה, אני מתחיל להיכנס לסייט. אני מתחיל להיכנס לסייט. אבל מתחיל להיכנס לסייט. נכנס לסייט כבר. אני לא מאמין, אני פאקינג לא מאמין! זה, אתם רואים למה לא מאמין? אני מסתכל. היי, אתה יכול לבוא לעזור לי, מישהו יכול לבוא לעזור לי. אה, what the fuck? הם פה בפנים. מה קרה במדרגות? מה? אה, תודה רבה לשחררת. וואו. גיא פאקי, במקום להחיית אותי, מה אתה עושה? אחי, היה שם קפקל, מה אתה רוצה? בסדר, אבל אתה יכול להחיית אותי קודם. אחי, אבל הורחתי נרז, הוא היה עושה אלינו רעש, מה אתה רוצה? מאיפה הוא יודע שאני נוק? שמע אותך. אחי, הוא היה שומע אותי אולי? או, נו באמת, זה היה בדיוק שנייה, אז היית עושה לו בית. מה בית? בית למה? היית כאילו מחיה, ואז הוא היה עושה רעש, והיית הורג אותו. כן. מה? הוא היה להתחיל, ליטרלי הוא היה להתחיל. אוקיי, אתה אפילו לא יודע מה קרה, למה אתה מבלבל את המוח? הייתי ממש... מה הסיטואציה? מה אתה עושה? אתה מוכן לא יודע לשחק, אני לא מבין. הייתי ממש... מה עליך אבל קפקן, חתיכת אוטיסט... אתה לא יודע לשחק, אתה לא תלמד אותי לשחק, אתה הבנת אותי? יעקב, תיקח לך יותר, וייט. יופי. חתיכת נוב! אתה לא תלמד אותי לשחק! זה שאתה מעיף אותי מהמשחק זה לא אומר כלום, יא נוב. יעקב, אתה מדהים, זה זו... עוד מעט התחיל את התקופה הזו שלא תדאבק! הבנת? לא יכול. לא, עזוב, יעקב, לא צריך תרמית, אתה יכול לקרוא מה שבא לך. אתה יכול לא לקחת תרמית. תחליף מהר, תחליף מהר, תחליף מהר, תחליף מהר, תחליף מהר. אני לא יכול! אני רוצה במיקרופון של המשחק! שמעתי את זה קו, כן. אה, אני פאקינג פוחר! אוסקר. הנה, התחלנו לזה שהוא לא מדבר. אני פותח את סייטי. עושה קומי קומי! תקשיבו, אפשר לעשות קובי קובי. זה לא סייט, אחי. מה זה לא סייט, באמת? מה, אבל לא? סייט שם. טוב, יאללה. אוקיי, אתה לא מדבר. יש פה דלת. אה, הם חייבים להיות גם למעלה, בני זונו. איזה מקום אחרון, הוא מצחיק יש לה, איך קוראים לה? לא יודע אפילו איך קוראים לה. מי פתח את הזה, נו? גם הוא שתיר לי אותו. לא, לא עומדים ככה. לא יודע עומדים ככה. אה, יש שם יגר. יגר הלך אחורה. יש עזה מפה. יגר מייט, יגר מייט, אני הרגתי אותו. כן, כן, אני ראיתי. קבל סמוק. יגר מייט, שומעים? זה אחד המצחיקים. אבל למה אסקה לא מדבר? מה קרה לו? העלבת אותו. עוד פעם? פאק.
דווקא, מה אני אעשה? הדבנת אותי, מה אתה רוצה? למה לך מותר להזמין אותי ולי אסור? אני לא מבין את זה. מה, אנחנו בגן? אולי הייתי מוכן לריקול. נייס. לטקו. נייס. יאללה, מצחים את זה. איזה. לא יכול לזה גן ילדים. אוסקר, תראה בפרטי. מה אני אעשה? מה אתם רוצים שאני אעשה? אני לא יכול להשאיר את זה ככה, נו באמת. אני פאקינג מת. למה הוא לוקח קסטל? לא, אתה לוקח קפקן. למה? קפקן, קפקן סבבה אותך. גל, אבל לקחת לאוסקר את קפקן. לא, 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 אני לא לקחתי לאוסקר. אז... לא יודע, פשוט לא לקחת קפקן, אז אני לקחתי. לא, דניאלי הוא מטריל, הוא שם ככה קסטל. אבל למה הוא לא מדבר? איזה אין לו למה אף אחד לא סגר פה? וואלה, מפה יפה שתדע. אה, זה אחלה מפה. לא רואה שזה אחלה מפה, יש פה איפשהו את אסאסינס קריד, אם אני לא טועה? את האנימוס? אה, וואלה. אה, הם עשו כאילו... זה? איסטר אג ללאב. וואט דה פאק. הוא עשה עליי ראש. איפה הם? באו להם מפה. וואלה, אני מחכה את המפה בינתיים. רוק אחד נהרס לי. אני מת. יש לו פלן בבי עכשיו, לא? לא, לא, אל תדאג. הופה, איזה אוסקר. אוי, לא. זוז! אני לא מאמין, אני פשוט... למה אתה מדבר? דוד, אני גם יצאתי מפגר, סליחה, מודיק. לא, לא, הם יודעים לשחק. מכירים את המפה הזאת הרבה יותר טוב מאיתנו. זה בטוח, זה בטוח. מה, אני אקח למעלה? לא, עוד פעם, let's go. קח לי שם. אני לוקח בנדיט, אחי, כי... אחי, הם פותחים בצד, אני לוקח בנדיט. חיכו חשמל מצד. לקחתי, לקחתי. לא לקח לי שם. לי שם. התרופות שמקבלים אסירים ביטחוניים בכלא, ויאגרה, ציפרלקס, קנאביס וקזן... זה קזן כיס, לא יודע מה זה. קזנובו. מה זה? קזנובו. קזן כיס, לא יודע. קזנקס. קזנקס, אחי. מה זה? מה קזנקס, אחי? כי אתה עד עכשיו לא הבנת מה הוא אומר. קזנקס זה משכך כאבים. אתה אשים אחד פה, ושיעור ישים פה את ה... אבל אם אתה לוקח הרבה ממנו, זה עושה סטלה. לא, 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 שי, יותר ימינה, כי רואים את זה מפה. כן, כן, ושיעור ישים את הזה שלו. קירות! מה לשים? מה לשים איפה? את הליז'ן שלך, אחי. איפה? אני שם, כן. איפה? בכנישות?
הנה, קח, קח, הנה, קח, הנה, עוד אחד, רוצה עוד אחד? קח עוד אחד, הנה עוד אחד. יאללה, כן, יאללה, אחלה שלו, בוא. תקשיבו, עושים פה קירות דחוף אבל, ממש דחוף. יופי. טוב, קודם באו מסייד בי. לא יודע מאיפה בדיוק אבל... מה? אני לא מבין את זה. פאק, יאנה פה. וואלה, לא ראיתי דיאנה. לא יודע איך היא הרגה אותי, וואטה פאק. לא, לא, הם מטורפים, הם מטורפים. היי, איזה טובה היא ככה, עם הזה, עם האקסטנדד ברן. ונתנו פאקינג נרף לנשק שלך, תבין. מה קרה? Suicide bomb. Literally suicide bomb. לא יודע אם לא יצופים בזה גם בעוד 100 שנה. טוב, מה, לאן? בוא ניקח את האולי הכי למה אתה רוצים? בוא הכי למה, אתה לא יודע. בוא, בוא. פמלי. אני לוקח מיות. הם משתמשים הרבה בחיבנות וכאלה. נתנו לו קצת נרף לדמג' אה, ועשו בסס לקסן לברן, אז תכף נשאר אותו לבוא. באמת שאפילו יותר טוב אחי, כי האקסבר זה ה-15% ונתנו איזה נרף של 5 אולי. וואט דה פאק, מה עושים במפה הזאת? איפה שמים פה כאילו דברים? תקשיבו פה חייב קירות. אוהבים לעשות ראשים, אתה יודע. זהו, זה למה לקחתי מיות בשביל למנוע מהם. שי! אריק! מקום. שלום. הם צחקים בלעדיי המניאקים. יש מישהו משם, what the fuck, סוזו? אני רוצה עוד לנסות, אני לא רואה אותו כל כך. כל מי שמשחק בלעדיי, עד מה? תראה לי מעלה בקסה למעלה. לא, יאללה, נעשה פה אחורה, אנחנו ראיתם? כן, כן, אורי, אל תשכב שאתה תקבל איזה אדשוט. ראית אחי, אני שמתי להם מיוט, הם לא יודעים מה לעשות עכשיו. אם מישהו צריך לסמן אותם במקרה זה מעולה. יאנה פה, יאנה פה, יאנה פה.
יאנה בנוק. נפלת אוסקר, הם למעלה שוברים קירות, אחי. יאנה מתה. כן, למעלה. הם לא יודעים מה לעשות, אחי. אני לא יודע מה, אני 3 HP. אני מתחבא, אני 3 HP. הם באים מפה. שתיים פה. מבריק. מבריק בטוויץ'. הם אוהבים לעשות את הרעש הזה, בואו פשוט ניתן להם את זה. נראה לי למעלה. קצת שנייה זוכר, אני לא דווקא. כן, הוא אומר אנונימוס גיא. של זה, לא? מה? משהו אנימוס אמר. מה? אבל איך אני כל פעם זה קורה לי? יום היופלין שהם עושים רעש ואז הם נותנים לי אדשוט גם. נייס. נייס. נתחיל לקחת מיוט יותר. מה, יש קומבק? לא. יש להם שני אנשים אפס קילים, יאללה, בוא נצא. איך אני אוהב את האופטימיות של גיא? גיא, אני אוהב את האופטימיות שלך. וואי, בואו נשבור להם תקרות. נשבור להם רצפות. לא יודע, נסתדר. תגידו, ראיתם פרק 3 בלדלאסט אוף אס? לא. וואלה, אני גם לא. הסדרה הזאת כבר יצאה? כן. ואיך היא? תשמע, עסקתי במשחק, אז אני כבר יודע כל דבר מה שיהיה. הם ממש כאילו היו דבוקים למשחק. כן, ממש עשו העתק הדבק, אני כבר יודע מה יהיה, אז לא מעניין אותי. חוץ מפרק 3. זה לא שווה, איך יהיה מיליון ומשהו אנשים ראו אותם פאקינג. פרק 3 לא מודבק. מה גיא? פרק 3 לא מודבק. מה זה לא מודבק? תביאו פיוז. פרק 3 זה הפרק הראשון שהוא לא קשור לסדרה. אז שאני אקח פיוז, אני אקח. איזה סדרה? אתה בטוח? כי אתה לא שחקת במשחקים. אני בטוח. וואלה, אז מעניין, אני אראה אותו היום נראה לי, או מחר. מחר אני מתחיל מאוחר, אז... כן, אתה יכול להתחיל למצוץ לי. אני פשוט ראיתי ריוויו על הפרק, אמרו כאילו זה הפרק הראשון שלא היה קשור לסדרה, וכאילו ממש טוב. אפשר לעשות את הדבר. ניתן לי לתנו לפרק הזה 10 מתוך 10, כן. וואו, אז אני חייב לראות את זה. כן, אתה גם חייב למצוץ לי. אריק, אולי סתום את הפה כבר? כאילו, מי נסתם אותם אנשים, כן? פשוט קצת שונה ממה שהיה ב... כן, הסיפור שונה, הבנתי. מה שאתה אומר זה פשוט משהו. אני גיא ו... אתה לא בא להם עם פיוז, אחי. אני לא יכול לומר את האמת, לא יודע מאיפה אני בא. זה רעש. טוב, החדר הזה נקי. יש לי מצלמה על... על... על A. חדר נקי, מסדרון נקי. אפשר לעבוד. יש מצלמה על A, אחד נמצא ממש פה מאחורי הקיר, אם אתם נכנסים. לפליים. מה? זה בתוך הסייט? לא. למה? הלפי! אני עם פיוז מה על הראש שלך נראה לי. ולקירי פה עליי. אחד. אני יודע מה אחד פה. בפליי. תראה, אני שומע מישהו בא לנו. טוב יאללה בוא את האחרון נוריד בעין נראה לי. ולקירי בקיצ'ן. אני פותח להם קיר, איפה קיר? הנה קיר. יאללה אני פותח להם קוסטומה. כן, נוריד לאחרון את המכנסיים. מה שאתה אומר זה פשוט משהו. פותח. פותח להם את התחת. מה שאתה אומר זה משהו. נייס. נייס, שי. אני מפליט. אה, בנדבול בדלת. לא, אני לא מפליט עדיין.
וולדמור? בדלת אימון, פנדר לא. תעשו לי קודם, בבקשה, אני אפילו. בדלת. אופסי. זה היה סביבי חנוק, שי. יו, כל חומו מזדן בתחת. אמרת לי מאחורה והבן אדם הראשון שראיתי זה אותך. לא הבנתי, בסדר. לא, אמרת בכוונו, ואני כזה, יו, אני חנוק מישהו. ראיתי אותך, ואז אמרתי שפאק. בסדר, אבל לא ראיתי אותך, אז תחרגנו. יש קאונטר למיוט שי. למטה היה לנו טוב, למטה היה לנו טוב. יאללה, בוא נלמד עוד פעם. יאללה, למטה שוב. מה? שוי. קאונטר למיוט, קאונטר למיוט. כל אופרטור. כל אופרטור שיכול לראות בזה, כל אופרטור עם פאקינג EMP אימפקט. מה עוד? לא שי, אורי, אתה יכול לקחת רוק? אורי, רוק! לא, אבל רוק בכלל. יאללה, קירות, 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 מהר. אני הולך לסגור ראצ'ים, ביי. בומים, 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 נו. אם מישהו מוצא ראצ' חשוב שצריך לסגור, תגידו לי. אתה לא יודע מה לסגור. חוץ מטאצ' הזה שאני יודע שצריך לסגור אותו, אז כאילו, תחמדו לי עוד משהו. קירות. רגע, נעשה פה קיר איכשהו, איך זה יכול להיות? מה, הם אוטיסטים? מה עשיתם, דרך אגב? לא יודע, נעשה פה קיר. איך סגר, איך סגר, איך הם? מה עשיתם? לא יודע מה עשיתם, אבל חסר פה קיר. אני מושג, איך חסר שם קיר אותו. פאק, יש לי לאגים. וואו, אף אחד לא סגר פה גם. מה קורה פה? איך זה... מה? אומייגאד. ואני באתי לשים פה חוקים. אני לא יודע מה עובר. טוב, נהיה לי קצת... אוקיי, הם פותחים איפשהו? אוי, לא. פותחים פה! לא הספקתי לשים שם. בסדר, תנו להם לבוא, תנו להם, תנו להם לבוא. אין שום מצלמות עליהם. לא יודע איפה הם עושים בדיוק. הייתי מתקתק אותך, ואת אחותך. רץ לביט לגיף כזה תזזי עם הקיט, קיט. אין פה אף אחד. הרסתי את הבוט של... קיבלו רייג' על הפיוז מקודם. וואי, אם מישהו יכול לסמן לי את הפיוז זה יהיה מעולה. אוי, לא. בפנים. הם שברו פה. זה עוד פיוז 50 HP ויש עוד את קסטל גם. אה, קסטל, אין לו. וואו, מודר אני יפה. לא משנה, יש שם עוד אחד. טרמייט, טרמייט, קוסמק טרמייט. אני לא יודע מאיפה. אין מצלמות עליהם, אני לא יכול לעזור לך. תן להם לבוא, תן להם לבוא, יעקב, פשוט תפוס מקום. הם שניהם שם, שניהם שם. אני מרגיש הנטד. נראה לי הקפקן שעתיים שמה. תן להם להיכנס, תן להם להיכנס לקפקן. שי, קיבלתי פאק, שי, קיבלתי פאק הרגע של 2 מעל 83 פלוס. אריק, שתוק שנייה, אריק. שי. שי. כן, רגע. שי. וואו. איזה זיינות לכם בתחת. כן, עשו את הקפקן. אולי אני אהיה בית? לא, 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 לא. פשוט תפוס פינה, תפוס פינה, אל תירה, אל תירה, בכלל. תראה, הקפקן של הדם שם יכול להיות שהוא ייכנס בזה כמידיות. כן, לא. טוב, גיא. נייס. נייס.
נו מה, הרי קיבלת 83 פלוס, לא קיבלת פלוס נמצאת, יאללה. וואלה, לא אמנתי שננצח את זה, אגיד לכם את האמת. לא, תזיינו אותם אבל. בואו אומר שם איזה קאז'ואל. 2, 4, 6, 8, 10, אשכרה, לול, סתכלו. מסונחנים אש, יעני. הוצאתי, אבל זה לא... לא רוצה, מה אני... בא. לא יודע, אני לא יכול... כתוב לי לטונינג טו מני מינו. נראה לי הלך הסרבר. לא, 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 גם לי זה נתקע. נראה לי הלך הסרבר. לא, הנה, זה חזר. אני כבר יצאתי, אני עכשיו חוזר. או שלא? לא, נהיה לי קרס להם. אה, לא, הנה, זה יצא לי. לא, אני הולך שם עם הקלובה שלי. טוב, גיא, שנייה הבא. מה, רגע, יצא משהו מעניין בפיפה? וואלה, האמת שכן, אבל אתה צריך להיכנס בשביל לראות. וואלה, עד שגיא יחזור עם הכלבה שלו, אני מתאים בפיפה. בסדר, גיא, חוזר בדיוק שתי שניות. בסדר, שתי שניות בפיפה, אתה מסתכל על כמה SBC זה, זה לא עושים משחקים. לשים את שמיקל בזה, או שאת דונרומה? תשמע, אריק, אתה לא מבין, אבל באמת, איזה צ'מפיון זה טורף היה לי אתמול. לא רוצה. אחי, צ'מפיון פיינלס, אחי, הגעתי לאיזה 50 ומשהו לכל... חכי, אבל אני פה, חכי, חכי, אני פה עסוק. ממנה. כי אם אתה רוצה, אחי, זה פאקינג ראונד אחרון, היינו יכולים לנצח את הטמבלים האלה, ואתה חכי מדבר איתי על פקים. אחי, פקים יותר חשוב. אני יודע שלא.